לחיצת היד. למרות הלחימה הבלתי פוסקת מאז קום המדינה בין צה"ל לצבא ירדן, החל משנות ה-60 התקיימו מגעים חשאיים בין נציגי המדינות בניסיון להגיע להסכם שלום. אך רק 30 שנה אחר כך, ב-1991, נפתחו בוועידת מדריד המגעים הרשמיים. It is better to talk than to shed blood. בשנת 1994, ראש הממשלה דאז יצחק רבין החל לקיים סדרת מפגשים חשאיים עם המלך חוסיין ואנשיו. הפגישות הסודיות נערכו באמן, בלונדון ועל יכטה בים האדום. כמה חודשים לאחר מכן, ב-25 ביולי 1994, הזמין נשיא ארצות הברית ביל קלינטון את יצחק רבין ואת חוסיין מלך ירדן לפסגה בוושינגטון, שם סוכמו עיקרי ההסכם. הנה לחיצת היד. לאחר 4 חודשים, ב-26 באוקטובר 1994, חתמו שני הצדדים על הסכם שלום היסטורי. יצחק רבין וראש הממשלה הירדני אלי מג'לי. הם נפגשו במעבר הגבול שבערבה וחתמו על ההסכם שסיים את הלחימה בין ישראל לירדן. התגובות במזרח התיכון היו חלוקות. בישראל רוב הציבור תמך בהסכם, מצרים ברחה ואילו סוריה התעלמה. 20 דקות לפני החתימה בערבה, ארגון החיזבאללה הגיב בשיגור פצצות מרגמה לעבר אצבע הגליל. פצצות המרגמה לא הרסו את השקט שהסתרר בגבול ישראל-ירדן. לאחר החתימה על הסכם השלום, החלו להירקם יחסים דיפלומטיים מלאים בין שתי המדינות. חברות ישראליות עברו לייצר בירדן ומעברי הגבול נפתחו. ישראלים רבים החלו לבקר בירדן, רובם השתוקקו לראות את הסלע האדום.